מה זה הדבר הזה? זה כפינות מהבית, כפינות שוויצריות. זה היה אדי מבית ארבע. הוא חתיך קטלני והוא הזמין אותי לנשף. רגע, לא אמרת שתסכימי להצעה של דני? אני יכול לקחת אותך לנשף? זאת אני, הורסת, אני יודעת. וזה אבא שלי, הייטקיסט, לשעבר. אמא שלי, מורה ומחנכת. אח שלי, קרצייה מקצועית. ויש גם אורח משוויץ, שאף אחד לא ממש מצליח להגיד את השם שלו. חבורה מקסימה. אם רק אצליח להשיג 3,500 שקל למחנה קיץ בחול, יהיה לי קצת חופש מהם. לפני שבוע היו כאן 6 קילו גבינות מסריחות, עכשיו יש פחות מחצי. לאן אלמו הגבינות? המשטרה החרימו אותם בטענה שהם נשק לא קונבנציונלי. תגידי, הנשף שלך לא עוד 5 שעות? אני מקווה שלפחות את יודעת עם מי את הולכת. סליחה על ההפרעה. רק רציתי להגיד לשיר תודה שהיא שכנעה את גברי לקחת אותנו למשחק הערב. למשחק הערב? היא חשבה שמגיע לי פיצוי על הנשף שבוטל. בוטל? כן. תזכירי לי למה? ידעתי, מה בגלל ה... צום. איזה צום? כן, שיר, איזה צום? צום את... כלילות. צום את כלילות. עכשיו זה את גלילות לפי התנך, תקופה שבה בית המקדש נגמרו לו הגלילים של הנייר טואלט בגלל הבצורת. בכל מקרה שוב, תודה. ביי. שואפי, קדימה, אבא מחכה באוטו. יאללה, הפועל! בסדר, אני יודעת, את לא מרוצה. אבל מה יכולתי לעשות? אני מבינה מה שאת אומרת, אולי לא הייתי צריכה לשקר ככה לדני. אבל מי נפגע ככה בעצם? נכון, הוא ממש ממש בסדר איתי, אבל זה לא אומר שאני צריכה להיות דייט שלו. נכון, אולי הייתי צריכה פשוט להגיד לו את האמת. אבל מה זה עוזר לי עכשיו? אופי, אמא, את לא נותנת לי להשחיל מילה! אני יודעת שאין לנחתום העיד על עיסתו, אבל... העיסה שלי נראית מעולה וכחול. מתי אדי בא לקחת אותך? יש עוד זמן. סתם לא יכולתי להתאפק. המשחק בוטל. כמה אוהדים שרופים צבעו את המגרש בצבעי זברה. שיר, איזה יפה. את יוצאת? מה עכשיו אמרתי? גברי, זה עניין שלה אם היא בחרה לשקר לו. אבל עכשיו הוא הורס, ורוצה שאני אעלה אותו לטיסה הראשונה לשוויץ. אז לך תדבר איתו, וקח איתך את יואב. אני בן 13, ואני אעשה מה שאני רוצה. מה? מה? כן, ושום דבר לא יעמוד בדרך שלי. למה הוא עדיין לא במחלקה סגורה? גברי, לך תדבר עם דני. שיר, שבי. דני ביקש לחזור לשוויץ. אוי, לא, נו, אני לא רציתי לפגוע בו. אני סתם רציתי לבוא עם מישהו שכולם מכירים, ולא עם מישהו שמדבר כמו איידי בת הערים. חוץ מזה, אני בכלל לא אוהבת את טדי. ואת דני את אוהבת? אני יכול להפסיק מתי שאני רוצה. זהו. דני הכניס מזוודה אחת לאוטו, יש עוד אחת בחדר שלו, וזהו. אבא, אתה יכול לעכב אותו רגע בחוץ? היי! היי, אם לא תפתחו עכשיו, אז אני אמשיך לעמוד פה ולצעוק! כי אין לי משהו אחר לעשות בנידון. היי! אני ממש ממש מצטערת, דיטפריד. אמרת את השם שלי. מה עם הנשף שלך? את לא הולכת? אני כבר בנשף שלי. חשבתי על זה, ועם 3,500 שקל אני יכולה לנסוע למחנה בלונדון. אבל אני יכולה גם לעשות אחלה חופשה בשוויץ.
מה אתם יודעים? מסתפר שכסף הוא לא הכל בחיים, אחרי הכל. היכנסו לאתר התוכנית שלנו, nick.co.il, בשביל עוד ממשפחת כספי. אוף פיטר זה... So bring back the beat, and then everyone sings.